טייס אחד מטוסינו שנטש את מטוסו לאחר שזה נפגע משברי מיג מצרי שהופל על ידו קודם לכן, וצנח מעבר לקווים, לא רחוק מתעלת סואץ, הוחזר בטיסת חילוץ נועזת ליחידתו. בחצות עמדנו ליד ההליקופטר שנחת, וממנו ירד יונתן, גבע קומה, מחייך ומאושר. המילים נעתקו מפיו. הוא רק חזר ואמר למפקד הבסיס. המפקד, אם יש אצלנו טייסים המוכנים להקריב הכל כדי ללכת ולחלץ מעבר לקווים, חבר במצוקה, אז אין חיל אוויר בסביבה שיוכל לנו. וכך החל הדבר. סיפר לנו הרופא הבסיסי שיצא עם מטוס החילוץ בלוויית החובש. בערך בסביבות 9 קיבלנו הוראה לצאת לכיוון דרום בניסיון לחלץ טייס אשר נפל במטוסו בבוקר לאחר פעולה בשדה תעופה במצרים. יצאנו בטיסה דרך הים ולאחר כשעה טיסה הגענו למדבר סיני. הצוות הטיסתי ניסה לאתר את הטייס באמצעים המקובלים, ובאמת לאחר חיפוש הצליח לאתר אותו לא הרחק מתעלת סואץ, בקו ישר עם אגם אמר הגדול. אל מאחורי הקווים, כשלמולם ישמעילי המוארת ושיירות אויב נאות בדרכים, זה לא נגע להם. המטרה הייתה למצוא את הטייס והימה. המטוס שטס ללא אור הדליק אורות, ואז ראינו את הטייס במרחק של כ-50 מטר מאיתנו, כשהוא רץ ריצה מטורפת לקראתנו, כולו מכוסה אבק אשר עטה עליו על ידי הרוטור של ההליקופטר, ומטפס על הסולם אשר הורד במיוחד לכבודו, עולה להליקופטר בכוחותיו ואומר, חבר'ה, נפלא שבאתם. אינני זוכר את כל המילים שאמר, מפני שבעצם אני אולי התרגשתי יותר ממנו. הוא היה רק מאושר מעצם העובדה שהוא נמצא מחדש בתחושת בית והוא ניצל. הוא אמר שאחת הסיבות שהחזיקו אותו איתן ברוחו הייתה שידע שיבואו לחלץ אותו. מצב רוחו היה טוב, וכנ"ל גם מצבו הגופני. לא היו סימנים של פגיעות, לא היו סימנים של ירידת מורל. לאחר שסיפר לנו ארוכות את פרטי נטישתו ואת פרטי שהותו בשטח, התחלנו לעבוד עליו בכיוון אחר ולשפר את מצב רוחו על ידי עדכונו מה קורה ומה קרה במשך השעות מאז נפל, במשך השעות שלא יכול היה להשתתף בהמשך המבצע. הרופא שנרגע לאחר ליל ההרפתקה, לאחר שהטילים התפוצצו לפני אפו ממש, בורר בשיחתו עימי מילים לבטא בצורה מובנת יותר את הרגע. ההרגשה הנפלאה הייתה של הטייס ושלנו. הוא ידע שנבוא לחלץ אותו. אנחנו ידענו שנבוא לחלץ אותו. וכך הייתה חוויה משותפת של הוצאת אדם בתנאים קשים משטח אויב עמוק, ונתן ביטוי לתחושת האחריות והחווה, אשר הינה אחד מסממנים המאפיינים לדעתי את צבאנו. ובכל זאת, לא במהרה תשכח שעת המתח הזאת. כשהגענו לתחום האווירי שלנו והאורות הודלקו, הרגשנו כמה אנחנו בעצם אוהבים את ארץ ישראל. אני מוכרח לציין שזו הייתה אחת החוויות אני לא אגיד קשות, אבל אחת החוויות הארוכות. נו, יש מזל. לא, זה לא היה סתם מזל. זהו חיל האוויר הישראלי. אלה הם טייסינו וכל הכבוד להם. במשימה, באחוות לוחמים ובדבקות למטרה. מסיים רב סרן יונתן, הטייס שהוחזר וכבר הוא בתפקיד. אולי הדבר שמאפיין אותנו ביחס לחילות האוויר האחרים באזור, יותר מכל דבר אחר, הוא הנכונות של כל אחד ואחד לסכן את חייו כדי להציל חיים של מישהו אחר.
וזה הקו שבולט יותר מכל קו אחר בתכונות הלחימה של צה"ל וחיל האוויר בייחוד. המפקד, אם יש אצלנו טייסים המוכנים להקריב הכל כדי לחלץ חבר מעבר לקווים, אזי אין חיל אוויר שיוכל לנו.